ה-MPID הזה של מנולינקס מתחבר דרך חוט נחושת לממיר הזה, שהוא ממיר מקווי לאופטי למרכז הבקרה. אני צריך לבדוק אם זה תקול או זה תקול. ראשית אני בודק את התקשורת לזה, לוקח את הקבל, מחבר ללפטופ, בודק תקשורת בין השניים האלה. צלם פה שאפשר יהיה לראות את ה... אני עושה אליו פינג אל ה-IP שלו, 192.168.119.16. יש תשובות, הוא עונה. זאת אומרת, הלפטופ תקין והקופסה הזאת היא תקינה. עכשיו, לוקחים, מחברים חזרה לקופסה, ואני לוקח מפה, אני מנסה לעשות פינג מהלפטופ למרכז הבקרה דרך הקופסה הזאת. אז אני עושה פינג 192.168.119.43, זה הסרבר במרכז הבקרה. אין תשובה, הלפטופ תקין, LMPID תקין, הקופסה הזאת היא לא תקינה, היא לא מעבירה תקשורת מהלפטופ למרכז הבקרה. סוף פסוק.